אנד יוסף מרחם הקודש. זה נכון, חיזוק משכנים עבר סזית טוב על דרוי למצבי למשם. עוד עזיץ נחוש שביעין, עזיץ נגוי סרב, עזור משכנו מלא נוחה, רבוי לי. כדאי שצטרוג את הבקר שעובר את... נה, סיגיד. את הון אקסיסייז, את מנביסל פריץ. אה, אביסל פריץ. דו המעשה, המעשה דרי בבייס פינדי מעשה. המעשה פינדי בול שפינדי בוויס, את המעשה נורחיים הקודש, עם פר שזה בחיקוי סעידו, מן בייס פרישם כנורחיים הקודש. למעשה גאית, אז זה אינגולס, זה גאינגולס, קיצר, זנגשטיין הדורטין. And the rub is convinced they're stuck. איך בילון כמנצא. Legum a rain in the tfis, and the weights of sharpness, the vinegar is a storm. איך בילון כמנצא, כביס הנקיד. למה, סגה איתה חזרת, זה גם צלח שם. למה זה, ואין אין הפתח תרם, סכים את הנשטות, דו צאת לך, סגה איזה, חוך אמבו לעיר. סגרו איזה חוך, אמדו קשיין את הירס. ואת רדו הצאת לך, צדיק בו לעיר, דדו הגויסר, צדיק וסזוק זכם סערת עם הסיפת דורקיה. עצבי מגי תירגן. עצבי? סיפת דורקיה, לא פיין ינוס פנטזיס, ינוס, שיין את תויר, אז פיין. אמן שרד תויר וסערת עם הסיפת דורקיה. דו יגבין הרוב, דורחיים הקודש עושה שגרת עם הסיפת דורקיה. סוף דיוויל כמחד יש גן שיין החדישים. דדו הצבאי תורו, בכלל יש נשברת עושה גבין אפילו, עם מרוקו, וסער זוג תויר עם הסיפת דורקיה. כאן הבא יש אבל בו זוק מני מסיף את הדרוקיה, ועוס מזמחה דו שטוב. דו סייס תויר אלוהי בשמיים. דו סייס חפוך עמוד את מנובי. תנובי ארד ועוס מזוק תויבן, אבל בו זוק מנוי, ועוס מזוק מחדש. אתה תדרגע בסחידיש? דו סימן תויר, ועוס מזוק אלו מול, ועוס סייס חפוך עמוד את מנובי, תויר אלוהי בשמיים. דו ידו, הייתי דו מחדש, ניש מסיף את הדרוקיה, דו מחדש, די עסק עם תסנטו. ינר הגזיך הגוון הגויס, גור הגויס אמן, שפה יש ויש סגוון אפילו, כאן הווה יש ויש סגוון. שרו במרוקה, אמר לך לקים. אבל, אז אמרו, גזך, די מוסי שבס, הוא עושה, בבלת ארט, די רוחיים, כזה שאתה שגמח כאן עבדול, את שגמח כמר, את שגמח כבורכי, אופן נשכן תפן את הגן. אם נפר שתה את המוסי שבס, זה אומר, מה רחסן, מדבורכי, שוויית גוון, אתם משנבי גוון, סוחר, הוא כבר ראיתם, קראת שם רבע, עוד גאית אקסטרה מינג עובדים, כי זה עזי נוח, אקסטרה ניסח, נדבר את הנשתו, ויס, נדבר, וזה ממערך מוסי שעבס, אבל זו, והיא רחם, היא קראת שם דו אקסטרה ניסח, קראת שם, קראת שם, קראת שם, ולא יהיו, ויבו נשפע פה, ולא יהיו כל חמוסוי, השם וישיו, המלך ינאי, נראים קרייני, בורכי, יש השם המבירוך, ברוך השם המלוך, ויהי לא מבורך. אין קראת שם רבע בסייר די בי רייטה, זה אקסטרה ניסח עובדים. אם בוסי די ניפי מהרזן, אין זכה בגין דרשונים. זה אוף על כנביס למדגן עם הביס לו. אם לא חזך, כדאי סיבה זו נשי שווה צריך לזה גנפין משאבס. ואפר שתה התבררת ובאין צופרי הקודש, ועשי מרח, אם בורכי, מה משחצלו חפגן צבוך. פבוס. אם בסטור זה עם צווי זה, קודם כל, אז דה שבס ברין כל בחון דה לילה וסעת בין שהוא איטליאן. האמן שהוא סקציג בין הקדש כזה עם שבס, אז האמן שדה שבס משפיע השפוס. אם לא חזך, אבל דה רמב״ם זוג, הילד דור משהו דמרך הפרסיים בלום הזה, שכר מסיבה על מלכה, אבל זה בנות במלך הוויר. בנות במלך הוויר הגעת מסחר עבדי בלט. לבוי הסמס, זה לא חד בנות במלך הוויר, אבל עתית פנשומס, זה לא חד בנות במלך הוויר. אפשר תאמן שתיתפה את הנשום הזה, נשתף מגן שני נגיען, נבנו דם לחווה הרי. עובדי מדוע שפו סודי בתוך. ראי שתראה לפני רבין צ'חון, איך מתנזדית שוי ורבין, רבין צ'חון, על זוי חזן ציפר יסיים בו אלו מזה, איזו כדר יתבלב, זוג תזוי, ראי ונויך ונויסה לפניכם היום, ברוכו. זוג תראי ונויך שבסר סדיברס, אז פדמיני גט נסחר עובדי בלתוכת. היום ברוכו, הוסמכתי כלולו, ושתי בזבקרן קיים איזו דראי ונוח איקלו לראשי וזבא קרן קיימס לדל מבוא. אבל פרמין הגט פנשפו לסוף די ולתוכת, היום ברוכו. אם הוא סיבוסי סטיקלול, הקרן קיימס לדל מבוא. יש אז דלתום פרסם בלמזה וקרן קיימס לדל מבוא, וזכיס לנו חיים וקודש על חיים ורון שוין, נדראי שרלפו על ישיס, רב חיים ורב מוישה, וזכיס לנו חיים וקודש.